מה אסור לכם לעשות בשום פנים ואופן אם אתם רוצים שהלקוחות שלכם יישארו אתכם, זה לשתף את הלקוחות שלכם בצרות שלכם. לאחרונה נתקלתי בכמה קשיים וחוסר סביעות רצון עם חברת הניקיון שמנקה את סקסס סנטר. מי שלא יודע, יש לי בניין שלקחתי לפני 4 שנים במרכז תל אביב, ומה לעשות, הבניין צריך ניקיון ותחזוקה. צרות המשיכו והמשיכו, ונותן עוד צ'אנס לטיפול ועוד צ'אנס לניקיון ועוד צ'אנס ועוד צ'אנס, והתקלות מתחילות החל מהבטחות שלא התקיימו ועד רמת ניקיון נמוכה, ולא אין לי מטרה לעשות שיימינג. אני רק רוצה לספר לכם שההבדל הוא, כל עוד אותו בן אדם בא ואמר תן לי להחליף את העובדת, תן לי לבדוק בעצמי, סלחתי, מחלתי, אמרתי זה בסדר, זה יכול לקרות. ברגע שהתגובות השתנו והפכו להיות כאלה של אחי, אבל אתה יודע מה המצב כרגע בשוק, אין עובדים, או כשעובד לא מגיע בבוקר התגובה הייתה קשה למצוא כרגע עובדים טובים, או מה אתה מצפה שאני אעשה, אתה יודע איזה עובדים לא רציניים יש, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, הבנתי שיש לי פה בעיה עם בעל העסק ועם החברה, ולא באמת בעיה עם השוק ועם העובדים. וזה מדהים שכל ההבדל הוא הגישה ולא התוצאה. זאת אומרת, כל עוד התוצאה הייתה משרד לא נקי, אבל בעל העסק הראה שהוא לוקח אחריות והוא מטפל בנושא, לא הייתה לי שום בעיה, הייתי מוכן להיות סבלני. ברגע שבעל העסק שיתף אותי בצרות שלו והפך אותי להיות חלק מהבעיה, אז אחי, יש לי את העסק שלי ואני רוצה להתעסק בעסק שלי. זה בערך כמו פעם הייתי באיזה מסעדה ואמרתי, תשמע, לוקח המון המון זמן למנות. הוא אומר, מה אני אעשה, לא הגיעו לי היום שני עובדים לעסק. אני לא אמור להיות חלק מהעסק שלך, אחי. אני באתי לאכול אצלך במסעדה במקום לאכול בבית, כי לא בא לי להתעסק עם הדברים האלה. בא לי שיתנו לי שירות, על זה אני משלם. זה לא משנה מה הבעיה, השאלה איך אתם לוקחים עליה אחריות בתור בעלי העסק. ומה שעשיתי זה מיד התחלתי לחפש חברת ניקיון אחרת, שהבן אדם אמר לי, תשמע, אני אמצא לך עובד, הוא יתחיל בתחילת חודש הבא, ואותה חברת ניקיון שעשתה שירות לא טוב למחרת שוב פישלה. כשפניתי לה פעם נוספת, הוא אומר, אתה יודע מה? אנחנו לא באים בכלל, גם ככה אין לי את מי לשלוח לך, אני לא יודע מה לעשות, לא יודע מתי נגיע. וכשפניתי לאותו בחור שעכשיו רוצה את העבודה, קוראים לו אור קסטון, לא רק שהוא אמר לי, תשמע אלעד, אמנם לא מצאתי בן אדם, אבל תן לי לראות איך אני עוזר לך, אלא הוא הגיע למחרת, טיפל בניקיון של הבניין, מצא עובד למחרת היום שיתחיל, ולקח אחריות יותר ממלאה על המקום. אז קודם כל אני שמח להמליץ על בן אדם כזה, אם לכם גם יש בעיות עם חברת ניקיון, אז בשמחה. אבל מעבר לזה, המסר של השיעור שלנו היום, הוא אל תשתפו את הלקוחות שלכם בבעיה בשביל לזכות באמפתיה. אני מכיר את זה שאנשים מנסים לזכות באמפתיה. אתה יודע מה המצב תנאי התשלום, אתה יודע כמה קשה למצוא עובדים טובים, אתה יודע שלוקח הרבה זמן לראות תוצאות בתחום הזה, אתה יודע... לא, אני לא יודע. אני יודע שאני שכרתי אותך, אני יודע שאני שילמתי לך, אני יודע שממך אני צריך לקבל תוצאות, ואם הייתי רוצה להתעסק עם זה בעצמי, אז לא הייתי לוקח אותך. אז בפעם הבאה שאיזה בעל מקצוע משתף אתכם בבעיות שלו, תגידו, תקשיב, לי יש את העסק שלי או את החיים שלי, לא הייתי פונה אליך אם הייתי רוצה להתעסק בזה בעצמי. אל תשתפו את הלקוחות שלכם בבעיות שלכם, אל תגידו להם, הטכנאי מזגנים לא הגיע ובגלל זה חם לך. חם לו כשהוא הגיע אליך והוא ציפה שיהיה לו נעים אצלך. ואם יש לך בעיה למצוא טכנאי, תחפש טכנאי אחר, תשלם לו יותר טוב או תשלם בזמן, פעם הבאה הוא כן יגיע, ואם אתה לא מקבל שירות טוב, זה בעיה שלך, זה לא בעיה של הלקוח שלך. בעל עסק לא צריך לספר את הצרות שלו ללקוחות, הוא צריך לדאוג לתת שירות טוב, ולא לספר ולא להטריד אותם בבעיות האלה. אז כמו שאתם מבינים, עבר לנו שבוע לא קל עם הניקיון בבניין. זה היה ברמה כזאת שכדי שהלקוחות שלי לא ייפגעו, ולא יבינו שיש בעיה עם החברת ניקיון, אנשים שזה לא היה תפקיד שלהם עזרו, ואני מודה להם, וככה צריך לקחת אחריות בעל עסק, וככה צריכים לנהוג עובדים שהם בקבוצה אחת וכולם למען המטרה. ושוב תודה לאור קסטון, אם מישהו צריך המלצה על חברת ניקיון, אני יותר מאשמח להמליץ עליו. חילץ אותי בזמן צרה ודאג בזמן אפס למצוא עובדים. מעניין, כי שניהם חפשים עובדים באותו מקום. כנראה בסופו של דבר זה רק עניין של נכונות. אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.